ואנחנו בתקופה הזאת שאנחנו נמצאים עכשיו, ממש רואים איך יש התהפכות באומות העולם. 4 מדינות רק בזמן האחרון חתמו איתנו הסכמי שלום, וזה ממש חלק לכל הפחות עם מה שאנחנו אומרים בסוף התפילה, המברך את עמו ישראל בשלום. למה? מכיוון שאנחנו יודעים שאימות המשיח זה בדיוק העניין הזה של אנשים מבינים, מבינים שמה התפקיד של עם ישראל, מה השליחות של עם ישראל, מה זה, ואומרים במקום לריב איתם כמו שרבנו כל החיים, אנחנו נעשה איתם שלום. צריך לזכור שמרוקו שעשתה איתנו עכשיו הסכם שלום, זה המדינה שעשתה הכי הרבה צרות לעם ישראל. מי שקורא את אור החיים הקדוש בתורה רואה שהוא כותב איזה צרות ועוגמת נפש הם עשו ליהודים. הפך מה שמספרים כולם שהם היו מתוקים ונחמדים ומלטפים וכולי, הכל שטויות והבלים. עדותו של אור החיים הקדוש יותר נאמנת מכל דבר אחר. והוא אומר, לא היה יותר רעים מהם, יותר גרועים מהאירופאים, הוא כותב, מהנוצרים. והנה, גם אלה התהפכו. למה התהפכו? כי אנחנו חלשים או כי אנחנו חזקים? כי שם השם נקרא עלינו, לכן הם התהפכו. וככה גם כן האומה הזאת באותו, אני לא יודע אפילו איפה זה, עובדי עבודה זרה בסוף העולם. גם הם עכשיו התהפכו, אומרים לו, השם מלך, השם מלך, השם אלוהי ישראל מלך ומלכותו בכל משלה. וזה לא סוף הדרך, אנחנו באמצע הדרך. המברך את עמו ישראל בשלום, אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא. כל היום להיות בהודעה, לא רק בהלל, ההלל זה רק הספתח של היום. כל היום תרקוד בלב שלך, יהי רצון שנזכה בשמחה להודות השם יתברך, אמן ואמן.